היי בנות! היי! אז זאת הדס, ועשינו ביחד את ה-BFF טאג, והיא הייתה פחות משוחררת, אבל עכשיו היא הרבה יותר משוחררת, אז חשבתי לעשות איתה עוד סרטון. אז היום אנחנו הולכים בעצם לעשות לכם את איך קוראים לזה? אתגר הלחישות. אנחנו הולכים לעשות היום את אתגר הלחישות, ויש לנו פה את האוזניות האלה, אז let's get started. on the video. אני קודם? כן, אתם אוזניות קודם. חיוך בכל תמונה, וסיפורים של אף גבר לא קנה. שלחי לי! אוקיי. אוקיי, חייבים לא להצליחים בסרטון. מתי קמת היום בבוקר? מתי? קמת היום בבוקר. פופולר? קמת היום בבוקר. קמת? היום? בבוקר. יפה. תעני. קמתי בכל השעות. כל שעה. היום בבוקר. כל שעה. 7:10. איזה שיר את שומעת עכשיו? מה? איזה שיר את שומעת עכשיו? ברבי? כמה פעמים בשבוע את עושה גבות? כמה פעמים בשבוע את עושה גבות. את עושה התעמלות? כן. תעני. טומטמת. הרבה, היא שוחה. 3. מה את מעדיפה? קולה או פטל? מה את מעדיפה? קולה? או פטל? מסטיק? באמת? קולה. קולה? אוקיי. זה נכון שאת לא מצחצחת שיניים? נכון. זה נכון שאת לא מצחצחת שיניים? נכון שאת מצלמת שירים? כן. זה נכון או לא? זה נכון? זה פוטושופ. את מדגמנת? לא. מה אמרתי? נגמתי בעבר. מי החברה הכי טובה שלך? מי החברה הכי טובה שלך? איזי. מה את מעדיפה? חד גבה או שפם? מה את מעדיפה? חד גבה או פרה? פרה. פעם אמרו לך שאת מכוערת? פעם אמרו לך? את שמנה? כן. לא. לא? שמת. את אוהבת לרקוד? את אוהבת לאכול? לרקוד. לאכול. לרקוד. לאכול. לרקוד. לרקוד. כן. האם את? אני. רוצה פנטה? רוצה ספר. רוצה ספר. כן, את רוצה ספר? לא. גולים? או. גול. אוכל. גול. לא. מה? גול. אולג. אולג, כן, אולג. אולג? כן. מה איתו? את מעדיפה אלים? את מעדיפה. איזה צבעים את מעדיפה? לא. את מעדיפה אלים אלים או או תפוח? אלים מהפועל. תפוח. תפוח. כן. תפוח. היית? היי. היי. היית. איזה? היית. את. לפני. את. היית. מסתדרת? מסתכלת? מסתדרת. מסתכלת. ששומע אותנו. היית. מסתדרת. מסתכלת? מסתדרת. תמשיכי. בלי? מה? בלי מראה. ממה? בלי מראה. מלמה? בלי מראה. מראה. לא הבנתי את השאלה. מסתדרת. מה? האם היית מסתדרת בלי מראה? האם את מסתכלת במראה? כן. כן, למה לא? אוקיי. אם היה לך הרבה כסף, היית מביאה אותו לעניים? את מבלבלת אותו על בתים? עניים. כן. לא, תלוי. את אני. אוהבת קונסילר. את רוני. קונסילר. אותך. קונסילר. או קולה. קונסילר. או ליה. קונסילר. או סילי. קונסילר. רוסילי. קונסילר. סושי? גבות. רולי. אודם. אודם. אתה אוהבת אודם? אני אוהבת אודם? כן. לאכול? לא. היית רוצה
הייתי רוצה ללכת לבנים והבנות. ללכת לבית הספר למוזיקה. לא, ללכת לבנים והבנות. לבנים והבנות. כן. כן? לא, אולי. אמא שלך קנתה לך נחש? אמא שלי קנתה לי מתן חדש. נחש. לילה חדש. נחש. יא חדש. נחש. דה חדש. נחש. חרר חדש. נחש. ישש חדש. נחש. דש. תמסרי לאמא שלך דש. כן. אוקיי. אוקיי. תפוז. זה לימון. תפוז. זה לימון. זה לימון. טוב, יאללה, דף שבי צריך להגיד ביי. זהו בנות, אני נורא מקווה שאהבתם. אם אהבתם אז תנו לייק לסרטון ותרשמו לנו בתגובות מי לפי דעתכם הייתה יותר טובה. אני נורא מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם בא לכם לעקוב אחרי סנאפצ'אט או אינסטגרם בתיבת המידע, לדעת אין סנאפצ'אט ואינסטגרם, אז לא נורא. אז נדבר בסרטון הבא שלי. וזהו, ביי. איך עוצרים? לייק אולה.